כל זה מלמעלה נראה יפה לאללה. חבל שבקרוב נצטרך לעזוב. אז אל תבכי הלילה, הכל זה לטובה. קוקריקו! התרנגולות הגיעו! זה לא עוזר שאתם מדברים על שלום. עוד אחורה. אני רוצה לדבר עם המפקד שלך. תגיד, מי זאת? אל תעשי לי את המבט הזה. איך לא סיפרת לי? יש כרגע בגזרה שלנו איזושהי התראה על חבורת נפצות שהוא ניתן, כנראה בדרך לירושלים. התראה מיידית? כן. הנה, הבלגן מתחיל. צור! הכל סגור, אתה לא רואה? יש כרגע בתוך הרכב הזה ילדה חולה מקור על חלו. 2 קילומטר מכאן יש יישוב יהודי. חוץ מזה, אני מספיק זמן פה בשביל להגיד לך שמשהו פה מסריח. אם אמא שלך הייתה במצב הזה, ככה אתה מתנהג? אורי, על דברים כאלה אפשר להיכנס לכלא. ההתנהגות שלך מזכירה לי. ההתנהגות שלי מזכירה את מה? מה הבעיה? חייל מעכב רכב הצלה שאינו זקוק לאישור. מה את מצלמת לי פה טלנובלה במחסום? אמא, זה הקו שלך, ואת לא עוברת אותו. תפריע לנהל פה את המחסום. אנדרי!